אם כן, מה שתראו פה, טבלה שממשיכה קצת למטה, אבל כולה מופיעה בספר בראשית, דרך אגב. מעניין, דורון ויסטונג בעבר בדרך כלל הקפיד על בראשית. בכל אופן פה בראשית, אתם פה רואים בימין הכתוב א', למד א', פרק למד א', מפסוק כ"ה, ממשיך ל... למתת, מם, המקום בספר בראשית. זה עצמו מאוד מעניין, כן, ככה במילים כפי שנראה בספר בראשית. ולימודים חשובים. עכשיו, מה יש להדגיש פה? מה עושה את הטבלה המשמעותית, כמובן? שאנשים כנראה שלא חושבים הרבה, אומרים, זה משחק, מה זה, מה? טוב, כמובן, דבר ראשון אנחנו מחפשים מינימלי פעם אחת בתורה. בלי זה... אפשר לעשות הרבה סיפורים. אם כן, מה חיפשנו? חיפשנו, אם מופיע בתורה פסח, רואים פה את הפסח, אחת כאן משותפת. נסביר מה זה הפסוק הזה, אבל יש פה פסח משיח, פעם אחת בתורה. יפה. פסח משיח מופיע פעם אחת בתורה, בדילוג שווה. איפה שאתם רואים פה באיזה פסוקים, באיזה פרק, אפשר לבדוק את זה, הכל מופיע בימין. נו, יפה, אבל אולי זה השנה הזאת, לא יאומן. תשפ"ד, מופיע, אתם רואים פה באדום. תשפ"ד, מופיע בתורה. אולי כמה פעמים, אבל תשפ"ד, שני מינימלי, כלומר, תשפ"ד, פה 14 אותיות, יש תשפ"ד של 10 אותיות, כלומר זה שני מינימלי. אז אם קצת עם מחשבה, עם שכל שיפעל קצת, צריך לחשוב שתשפ"ד מופיע בדילוג הזה מינימלי, כן? באיזה מקום? ואיפה הוא מופיע פה בדיוק? בדיוק. משיח פסח מופיע לכם תשפ"ד. נו, מה הסיכויים? זה כבר עבודה של מדענים, אבל פה צריך לצחצח רק שכל ישר שקצת הם קשה לאנשים בחוץ שזה שייך לתורה. בכל זאת, מה שמופיע מינימלי בתורה פסח משיח, והתאריך שלה הזאת תשפ"ד, שני מינימלי שמופיע פה. ונו, השנה הזאת ראינו הרבה רמזים ברורים, ראינו ספר מלפני יותר מ-100 שנה, אור המאיר, שנחשב נס הזכר, והוא מביא משהו מעניין, שבעניין מכת מוח חושך במצרים מופיע שלישראל היה אור במשובתם, משובתם ומשובתם, הגימטריה של האותיות האלה, מילוי, כמו שהן כתובות העיקריות, מ, ש, ו, ת, נ, במשמעותם שכתוב זה, השנה הזאת, נו. יש רמזים אחרים, סתור, החשמל מביא, שהגאון בווילנה, כן, הבאנו את זה, והרבה מהרמזים אחרים, גם שזה גמר בפי דלת, מי שיודע פי דלת, זה מספר מאוד חשוב, בדיון, זה טוב, ועוד זאת, מה שיש לכם פה מינימלי בתוכה, פסח משיח עם שני מינימלי, תשפ"ד. אוקיי, מה עוד? יש הגבלה, הגבלה זה גם מעניין. הגבלה, יש לכם פה את בן ישי בירוק, אתם רואים? ויש לכם גאולה, אמנם ליבה, אבל גם גאולה. אם היא לא מלאה, זה גם יפה. מופיע פה כורש, מה עושה פה כורש? נו, שאלה טובה, כורש נקרא משיח השם. אבל רבותיי, מה שיש פה, יש פה פורים. פורים גם יש פה, פורים, כן, זה לא פשוט פורים. מה עושה פורים עם פסח? וזה... טוב, רש"י מפורסם, רש"י אומר, משנכנס אדם רבים בשמחה, אלו ימי פורים והפסח, שהיו הרבה ניסים בהם. כלומר שפסח ופורים קשורים.
מה גם שבעצם מה שאנחנו עושים בדרך כלל, יש לנו מקובלים, לא יודע מי הם, מה הם, אבל כך אומרים לו שהם מקובלים, זה נראה הגיוני. כל מה שהם טוענים, שתדע לך שבכל מקום שאתה מוצא את עניין של גאולה, גם צריך להופיע פורים, מה זה פורים עכשיו? בגלל שהגאולה הזאת שאנחנו מקווים שבקרוב תהיה, היא תהיה כמו בפורים. זה מה שהגמרא אומרת, הגמרא בסנהדרין אומרת, אם ישראל לא עשו תשובה, לצערנו, הרבה אסונות קורים, אבל אומרים, יעשו תשובה בקרוב, אבל הגמרא אומרת, אם לא עושים תשובה, מעמיד על המלך קשה כאמן, יגזור גזירות קשות להשמיד, להרוג לאבד. כבר ראינו איך שחמאס ביצע את זה, את ההלכה של האסלאם, שישראל כובשים וראוי להרוג אותם, דף ונשים ביום אחד, זה מה שעשו, כן? אז הגאולה מהם, ככה הרמב"ם אומר, תהיה, שיעשו תשובה, הרמב"ם אומר, אני שאני גאולה בתשובה, כבר הבטיח התורה שיעשו תשובה. איך יעשו תשובה? איך יעשו תשובה? איך יעשו תשובה במלחמת ששת הימים? ככה הרבה עשו תשובה, התחילו בעלי, הישיבות לבעלי התשובה שזכינו ללמד בהם. אור שמח, יש התורה, וירושלים, לא, היו כאלה שפתחו את הראש הזה, כן, והראו, באמת ניסים, לא היינו רע, לא, כל חצי תל אביב כבר הייתה מוכנה לזה, והראו ניסים, ברוך השם, ששת הימים, לא, חזרו בתשובה, אבל זה, אתה עושה, יום כיפור, מלחמת יום כיפור, הרבה חזרו בתשובה, אבל שמתאמו ניסים שהצילו אותנו. עכשיו לצערנו בעוטף עזה גם אומרים ככה, האחים אומרים שיש ממש תנועה גדולה של שבאים רוצים לדעת, ללמוד על יהדות מה זה, מי יודע מה יקרה כדי שזה, בכל זאת, ככה אומרים, בעצם הגמרא משמע שהגאולה שלנו תהיה כן גאולה, אין לנו גם אמן חדש, יש פה אמנאי, אתם רואים פה למטה, תכף נראה את הכל, אמנאי בירוק. כן, זה ישמעאל, למה נקרא ישמעאל? אומר פרקד רבי זה בגלל שיגרות כל כך הרבה צרות לישראל עם האמן של דר, שישמע כאל נעקתה, כמו ששמע כזר. טוב, אז יש פה ישמעאל, ברור, המנה יש פה. מעניין שמופיע פרס המקורי, לא, הנראה גם מופיע, אבל הדילוג די גדול. אבל פרס זה, זאת שמופיעה בחזקאל, כאחת האומות של גוג ומגוג. איראן מופיעה פה, נראה תכף את הסוף גם, אבל איראן מופיעה פה. מעניין, אדום, זה אירופה, כן, המלאק מופיע. המלאק מופיע כולל היום אקטואלים, אדום, האיחוד האירופי וכל אלה כנגד ישראל, כולל אדום. איפה מרדכי ואסתר? מעניין. גם הם צריכים להיות פה. אז אסתר מופיעה פה די גדול, אסתר מעניין. והדסה, נו, נקרא הדסה בכנשי ויהור, זה השם שלהם באמת, הם שמורה מלמדות על מה שהם עשו, כלומר הדסה, בגלל שהכניסה, הוציאה את הריח הטוב של ישראל, מה שיש בלב באמת, כן? יחד זה, יש פה ישועה כמובן, כמובן שישועתם הייתה לנצח, והפסוקים האלה דרך אגב, דרך אגב קורש מופיע פה פעמיים, גורש וקורש ונקרא משיח השם, זה מישהו שיש בו את הבחינה של קורש שהוא מכיר בישראל ועוזר להם. דרך אגב, המקובל הרב קוק אמר שדולג טראמפ היה בו את הבחינה הזאת ואני שהגימטריה שלו של משיח בן דוד, נקווה שהוא יבוא יבחר עוד פעם ויזרוק את הדין הזה, את הביידן הזה שמסכן את ישראל, הוא נותן לפלסטינים מדינה, מי ישלוט שם? תכף החמאס. מה החמאס עשו דבר ראשון? התכננו עוד כזה 7 באוקטובר להרוס, יהיה להם יותר קל אם יהיה להם מדינה וזה, אבל ברור שככה היה לו, כל הערבים שלטו בחמאס. כל מיני קורש מופיע פה, מה אני קורש מופיע? נקווה שמישהו קודם, נקווה שזה יהיה באמת דונלד טראמפ שקצת ילמד יותר, והחתן שלו ילמד אותו קצת יותר על יהדות ויבין מה זה גוג ומגוג ומה אחד כמו הוא עושה כמו קורש נקרא משיח השם
לא ברור לשם שניסיון מה שקורה פה, מקווה שהיהודים שלנו באמריקה קצת לא קצת שכל. זה נורא, איך הם יכולים לתמוך בביידן כשזה אחד. הוא ברור, אין לו שום ספק, לא, שהוא רוצה למצוא חן בעיני המוסלמים. זה, המוסלמים הוא רוצה. היהודים הם בכיס שלו, הוא חושב, המוסלמים. ולכן לא רוצה לראות בישראל, זה ידוע מפורסם, כן? והיהודים שלנו באמריקה אפשר למצוא את זה מפחיד, איך מסוגלים. אחרי שהם ראו, אולי לפני זה קצת לא ידע, אבל אחרי שראו עכשיו פירוש שחמאס, החמאס הזה רוצה לחסל את ישראל טוטלית, כן? וזה ההלכה האסלאמית שלהם, כן? תראו איך שהם דבקים באמונה שלהם, איך שהשתחוו שם. או, לא שהיהודים הייתה אמונה כזאת, פשוט לא יאומן, ואז משתחווים וקוראים, חמש פעמים ביום כמו יום כיפור, אצלם כל פילד, זה כמו יום כיפור. אם כן, פשוט לא יאומן, אנחנו למען אחרי אחד כדי כך, סתם, מה נעשה את זה? השטן שעושה את זה. אבל זה מפחיד, מפחיד, אחרי שראיתם מה, מה זה? מה זה חמאס? מה הם רוצים לצאת הלכה שאיסלאם צריך, שישראל כובשים וצריך להרוג את המדם וזקן על תפלם? בכל זאת, לתמוך בביידן בדין הזה. טוב, מה עוד יש לנו? יש לנו את ה... דרך אגב, הפסוק הזה הוא פסוק שמלמד לפי תיקוני הזוהר על השלב של השלטון בישראל. יתחיל עם השפחות, הערב רב ולמפאי. גימציה סמאל שניתקו את היהודים העיקרים מתימן, מזור, כל היופי והטרס שביאו אותם. אז זה החלק הראשון, אחרי זה בא קצת יותר טוב, אם זה נתניהו, כן? ואולי ברק וזה הדברים קשורים לזה. נתניהו וזה יותר טובים. ובסוף יבואו תלמידי חכמים, יכירו שרק דרך התורה, יש שלטון נכון בישראל, ולא אחרים ש... מנסים לחכות לעשות אחרות. בכל זאת, אוקיי, מה עוד מופיע פה? טוב, מופיע פה הקליפה מהלילה של התאווה, זה ממשיך על... לא, הנה פה, למדי, צף. בהגבלה, מעניין, בהגבלה, גם בקורש כולל, כלומר, עם הגבלה מראה שהקשר חזק. ומפה יש לנו עוד, אסם כמובן של השמאל, כן, שעושה לסמות. עיני כלבה, למה? יש לנו את השמאל הזה, מעניין שאליה מופיע בלי בה, בגלל שידוע שאת הבבא הזו יקבל אחרי שיחזיר את הישראל וחזרה ותהיה הגאולה, בינתיים בן לבם, כן, ידוע, יעקב לקח לו חמישה בבים, ידוע, הוא יקבל אותם בחזרה עם יצא שם, כן. בכל זאת, פורים מעניין, כן, לא חשבתי שפה פורים, אבל פורים מופיע פה, כן, אסתר, הדסה, מעניין פרס, והמנאי שלהם, זאת אומרת, המנאי כולו שם, וכן, בכל זאת, מעניין שמודחי לא מופיע, אבל כנראה כמו הדסה, קרואה ככה בגלל שהביא את הרוח פתחיה, חז"ל אומרים שמודחי גם נקרא פתחיה, בגלל שהוא פתח ליבות ישראל, וכן, לתשובה. צחיה מופיע פה, כן? צחיה מופיע פה. הדסה מה שראינו, פרס עובדו, ישמעאל, המנאי. כן, המנאי הייתה שם, ראיתם המנאי. ופתח וחמאס, מעניין חמאס מלא עם האלה. כן? יכול להיות וישמעאל, נקרא ככה שם הצרות הנוראות שיביאו. כל ההיסטוריה, ישמעאל, כבר מהרגע שהוא ירח חיסים באברהם, ידוע, רוצה להרוג אותו. היום נושאים, היום יורים טילים, אז ירח חיצים, אז הצאצאים שלו יורים טילים. יכול להיות מעניין, זה גם המשך של אותו מקום, אתם רואים, גם א' וראשית, זה המשך הפרקים. אבל זה אותו דבר, כלומר, הפסוקים יודעים שהמשיח יבוא תוך צעות כאלה, שעושה לנו חמאס וזה, אבל נקרא שנפתח את המוח והלב, ונעשה תשובה. ישמע כל נעקתנו. כל הטבלה מעניינת ללא ספק. כולה בספר אחד, ספר בראשית, שאמרנו ש...
יש אומרים דורון טוען שהכל צריך להיות בראשית, לכן דורון ויצום כל הטבלאות שלו בבראשית. לא יודע, שינה את זה, אני לא יודע. בכל זאת, מעניין, בראשית זה ספר היסוד שהכל מתחיל מאיתה. אבל זה מעניין מאוד, ממש, בנשאה בהגבלה. כן, צריך לדעת, זהו, אנשים לא יודעים, לא כמצא, איזה משחק מצא. לא, אנחנו התחלנו וראינו שפסח משיח מינימלי מופיע עם התאריך השני מינימלי שף ידע, למי שיודע קצת סטטיסטיקה, והוא יודע שזה כבר לא מקרי, כן. יחד עם זה, כבר נוספנו את הדברים האקטואליים, כאילו נגיד שהם באמת זה, אבל היסוד הוא שזה מינימלי בפגישה הכי טובה, כן? ואחר כך המיקום יש לו גם חשיבות, כלומר, כן. כל הפסוקים בבראשית זה לא פשוט פה, גם התימון למצב. בכל זאת, טבלה מעניינת, אקטואלית, ונקווה שנזכה לפסח לגאולה, לא ידוע מפורסם מה שאמר, הבאנו גם יוטיוב אחר מאוד מעניין, כן, של הרב גרוסמן, שהוא אמר שחודש ניסן תשפ"ד יהיה חודש של ניסים. והבאנו את מה שאמר, והבאנו יוטיוב מאוד מעניין, טבלות מעניינות שגם קשורות לעניין. בכל זאת מעניין, מעניין שאנחנו נמצאים עכשיו בתקופה מאוד לא פשוטה, ומחכה עוד איזה שלב שנעשה תשובה שלמה, ואז נזכה גם לגאולה השלמה, במהרה בימינו אמן.